אחרי היסטריית ההתפרקות של הי-פייב, הוא לקח קצת חופש, ובימים אלה הוא חוזר לבמה ולרדיו עם דיסק הבכורה שלו, מנטרה, שאת רוב החומרים המופיעים בו הוא כתב בעצמו. בוקר טוב לך, אמיר פיי גוטמן. בוקר טוב, שבת שלום לכולם. קודם כל, מה זה פיי, תגיד? פיי זה קיצור של השם משפחה הקודם שלי. שהוא? היה פייגר. פייגר, כן. וקיצרתי את זה, כן, זה סיפור ארוך, זה... כשההורים שלי התגרשו, אז זה היה הסמל שלי לזה שהיו גירושים, למרות שהיום זה כבר לא משמעותי. זה קרה ממש מזמן, וסחפתי את זה להיום. והגוטמן זה מצד סבא וסבתא מצד אימא, שכל המשפחה נספתה בשואה. ואתה משמר את השם. אני ממשיך את ה... אני היחידי שממשיך בעצם את השושלת של הגוטמן. יפה. אז זה יצא טוב. תגיד לי, מנטרה, יש איזה מובן משמעות לגבי הדיסק הזה? מנטרה, למי שלא יודע, זה מילה. או משפט, או אפילו זמזום, שחוזרים עליו במהלך מדיטציה. ומדיטציה, למי שלא יודע, זה משהו שעושים כדי להרגיע את הנפש וכדי להישאר אנשים יותר בריאים ורגועים. והמנטרה הזאת זה בעצם משהו שמחזק אותך ואתה חוזר עליו בשביל לחזק את הדעות שלך, את הלב שלך ואת מה שאתה עושה. והמנטרה שלי זה בעצם הדיסק הזה, זה בעצם כל מה ש... זה פעם ראשונה שאנשים יכירו את אמיר, ולא את אמיר מהאי-פייב. אתה יודע מה, בוא נתחיל לשמוע את השיר נוצה מתוך הדיסק. קדימה. את ההפקה הזאת עשית בחוץ לארץ? את הקליפ עצמו לא, אבל כללית את כל הדיסק כן. עבדנו במיאמי, באולפן של דוק ויילי, שהוא האיש שעובד עם, גם עם איירוסמית וגם עם יוטיוב ופרינס, והרבה אנשים גדולים. עכשיו במקביל בדיוק עבדתי, אני הייתי מתחיל בצהריים, ולפניי היה סשנים של קריסטינה אגילרה, ממש שמעתי חלקים ככה מהאלבום החדש שלה לפני כולם. בכלל, זו הייתה חוויה גדולה. ומי מימן את כל ההפקה הזאת? זו השאלה. זה בעצם כל מה שהצלחתי לחסוך מהאי-פייב, בגלל שרציתי לעשות את זה גם בחול וגם בצורה קצת אחרת, ורציתי מאוד לשלוט בכל מה שקורה, אז החלטתי שהפעם אני צריך להשקיע מכספי, ויחד עם שי להב, שהוא המפיק המוזיקלי של האלבום, וגם השותף שלי לחברה שהקמנו ביחד, יחד עם טבת הפקות, שזה המשרד שמייצג אותי והם עוזרים לי המון. ושמנו, לקחנו קצת הימור, כי שוק המוזיקה בארץ הוא קשה, אבל באמת בשביל לעשות את זה בחול כמו שרציתי, בשביל שזה יגיע על הרמות שזה נשמע היום מבחינת מוזיקה, הייתי צריך לקחת קצת סיכונים. אז אתה עכשיו אני, אבל מאושר. אני מאושר מאוד. תגיד, אתה בקשרים עוד עם החברים שלך מהאי-פייב? בטח, בטח. כן. אנחנו, אני יודע שהיו המון סיפורים וזה, אנחנו לא רבנו. אנחנו אנשים גדולים ולקחנו החלטה בתור אנשים גדולים. ואני בקשר, סך הכל מאז הלהקה כבר יצא לי להתראות עם כולם ולהיפגש עם כולם ולדבר עם כולם, והכל בסדר. ומה עם המעריצות? הן הולכות אחריך גם בהרכב הבודד שלך? אז זה היה הדבר הכי מפתיע לגלות, כי בעצם אחרי הפירוק חשבנו שתהיה ירידה. אבל מה שקרה זה שבדיוק ההפך, בגלל שלא היה איפה לראות אותנו ובגלל שככה נעלמנו מהשטח, אז הייתה סיבה יותר טובה לבוא ולהתגעגע, וזה היום בכמויות יותר גדולות ממה שהכרתי, וגם המון פרצופים חדשים שמצטרפים. אז מהבחינה הזאת, איפה העץ פה? תגיד, ארצה לשיר לבד.
זה כיף, זה אחר, זה מרגש, זה משהו שבאיזשהו שלב היה קורה, זה תהליך התפתחותי של כל אומן, הרבה אנשים יצאו מלהקות ואחר כך התפתחו בדרך שלהם, ואני מאמין שזה... אז כשהיית בלהקה ידעת שתשיר לבד, בעצם זאת הייתה איזו מטרה? זה לא הייתה איזו מטרה, זה אני חושב שזה דרך הטבע. זה, הרי שום להקה לא יכולה להימשך 70 שנה. זה לא קיים, אבל את יודעת, לא היה לי תאריך יעד ספציפי, זה משהו שקרה מתוך זה שהחלטנו להתפרק השנה, ואני עושה את זה לאט, אז זה הכי בריא ככה. יש הבדל בסגנון המוזיקלי שלך עכשיו? יש הבדל מהרבה בחינות, מעבר לזה שהכתיבה היום היא יותר פוגעת למקומות אי-פיי, והיה כזה הכל איזה סבבה וכמה כיף לחיות, וכולם רוקדים עכשיו. ופה זה שונה, כי אני בעצם מתעסק במה שמסתובב לי במוח. כמו שאמרתי מקודם, רציתי שאנשים תהיה להם הזדמנות להכיר אותי, ואת מה שאני חושב עליו, ואיזה בן אדם אני, וזה הכל נמצא בתוך הדיסק. תגיד, אפרופו הריקודים, ואז מה, עכשיו אתה רוקד לבד, או ויתרת על החלק הזה? אני, קודם כל, אנחנו עובדים לאט לאט, ומבחינת הריקודים, אז בקליפ הזה יש ריקוד, ואני מאמין שזה יבוא פה ושם, זה בהחלט לא הולך להיות כמו ב-i5, ואני לא חושב שזה מתאים. אני היום מופיע עם להקה, ולהקת נגנים, ואני מאמין שאני גם ארקוד מדי פעם, אבל זה לא משהו שהולך להיות מובנה או חלק מאוד אינטגרלי בכל הקטע הזה. אז מה אתה מתכנן הלאה? אני לא יודע, אני קודם כל מתכנן, מקווה שאני אוכל להמשיך תמיד לעשות את הדברים שאני אוהב, כי סך הכל זה פריבילגיה גדולה למי שעוסק בדברים האלה, כי סך הכל אנשים עוסקים במחיה, ולא כולם... יש להם את הזכות לעשות את מה שהם באמת אוהבים בלב. ועוד לקבל על זה כסף. ועוד לקבל על זה כסף, זה כמובן, כל אחד רוצה להסתכר. אני בהחלט מקווה שכל עוד אני אוכל להמשיך לעמוד על במה ולעשות אנשים מאושרים ולעשות את המוזיקה שלי, זה הכל בסדר, אין לי... אני לא... תמיד הסתפקתי במה שיש לי. תראה, היפה כלהקה נתפסו כמשהו מסחרי, כמשהו שנוצר, אתה יודע, עם כל הכוונות להיות מסחרי ולאלה. אתה מרגיש צורך לצאת עכשיו מהסטיגמה הזאת, לחפש לעצמך אפיק יותר רציני? צריך לחלק את התשובה לשניים, מכיוון שסטיגמות, לא משנה מה הן יהיו תמיד. וסך הכל, מי שבוחר לתת את הכותרות על אומנים, אז זה תקשורת, זה הקהל, וכל אחד רשאי לעשות את זה. מבחינה מסחרית, זה לא משהו שאת יודעת, אנחנו לא התביישנו בעובדה שזה מסחרי, להפך. סך הכל, היום זה עולם מסחרי. ערוץ 2 זה מסחרי, ועוד מיליון דברים אחרים. רשתות מזון מהיר זה מסחרי, וזה ככה עובד העולם. וסך הכל, כולם רוצים להרוויח ממה שהם עושים. השאלה היא כמה באמת משקיעים בשביל זה. וברגע שמשקיעים את הכל ובאמת נותנים 1000%, אז הכל לגיטימי. ומה שיהיה, יהיה. אני פשוט, היום גם אם זה יוצא מסחרי וגם אם זה יהיה מסחרי, אמן, אז זה פשוט הרבה יותר מבפנים מאצלי. זה ההבדל. תודה רבה לך, אמיר. הרבה הצלחה. תודה רבה לך, ושיהיה לכולם שבת שלום. ואנחנו עוברים לאמיר אחר, לאמיר קמינר. פינת הקולנוע.